ואף אחד לא יפגוע, רק חיפשת מרגוע. כל העיר מלאה גלים, בחלונות ובגשר, ולהולנד הקשר. אוי אמסטרדם, אתם הכנסתם סרטן, זה יעלה לכם בדם. הגירוש לא יקרה כבר, אוי אמסטרדם, לא בנדוק או מונדריאן, אלה לא בני אדם. מסכנים ההולנדים, בחורות ושיער סגול, עטופות בכפייה, מוכנות לשריעה. מה חשבתם לעזאזל, שתיתנו להם יד? בכל בוקר, אוי אמסטרדם, לתקן לא ניתן, לבנות תשע חתן. תלמדו ערבית כבר, עליית גג וגם יומן, לא למדתם את הלקח, מאוחר כבר בטח, וגם חיר לא יפתח.